לכם חברים, לכבוד החורף אני אראה לכם כמה דברים עושים על פרי הדר. אז בואו אני אראה לכם כמה דברים מגניבים שאפשר לעשות עם תפוז. זה נקרא תפוז דם, בפנים זה אדום. אז בואו נראה עכשיו מה קורה כשאנחנו מספריצים את המיץ של התפוז על האש. לבלון שאני מספריץ עליו את זה של התפוז.